בשביל סיפור טוב צריך 3 דברים. דמות, משהו שהיא רוצה, ומכשול שמונע ממנה להשיג את זה. אנחנו אוהבים סיפורים כי אנחנו מזדהים עם הדמויות. ואנחנו מזדהים עם הדמויות כי כולנו רוצים משהו שאנחנו לא יכולים להשיג. לא משנה מה אנחנו רוצים בשביל עצמנו, כולנו מרגישים שמשהו בעולם הזה לא בסדר, ורוצים שכמו בסרטים, יהיה טוב. הסיפור הכי פופולרי בעולם עונה בדיוק על הצורך הזה. הוא התחיל ממש כאן, והולך בערך ככה. יום אחד, משיח יגיע ותבוא גאולה לעולם. הסיפור הזה כל כך מאפנט, עד שיש אנשים שנשאבים לתוכו. It's not Jewish people, it's not Christian people, it's not young, old. המכנה המשותף שמאמינים שהגאולה קרבה. אם בכל מקום זה כל כך קשה להבדיל בין נורמלי לפתולוגי, לנורמלי למשוגע, בירושלים זה קשה שבעתיים. ירושלים זה כמו מגנט, שמושך את קרנק, משוגעים, חולים. They see Jerusalem, it's not what they expect, and they're like, well, I'm going to fix everything, and everybody needs to listen to me. היה תייר שהביאו אותו לבית החולים עם חום גבוה, והוא דיבר על זה שהוא בעצם משיח שנשלח לירושלים, עיר הקודש, ופה השטן, וזהו, גרם לו להיות חולה, והוא לא יכול לבצע את משימתו, וזו פעם ראשונה באמת שראיתי את הדבר הזה. פרופסור אליעזר ויצטום הוא הסמכות הפסיכיאטרית הבכירה ביותר בתחום הזה. באיזשהו שלב יש להם איזו התגלות, או בחלומות, או בחזיונות, והם מקבלים על עצמם שליחות, והשליחות היא לנסוע לארץ ישראל, לירושלים, ולהביא את המשיח. כמו שאמרנו, אנחנו הולכים לצוד משיחים. יש כאן קבוצה, בואו נשאל אותם אם קצת, חלק מהפרק הזה זה ממש על היחס כאילו בין להיות מקומי פה לבין כזה לבוא להיות תייר, כי הסינדרום נורא קשור בזה. זה סן ג'רמן, הוא הגיע אתמול בלילה מקנדה. It came as soon as I connected with God on that first miracle. תסמונת ירושלים היא שיגעון שאוחז באנשים שמגיעים לכאן וחושבים שהם המשיח או שהם המבשרים על בואו. Messiah is coming, and this is why I'm here. ברוכים הבאים לכניסת המשיח בתוך העיר העתיקה בירושלים. ארון הוא כומר בכנסיית קרייסט צ'רץ'. הוא היה מנהל פאב באנגליה, עד שהוא ואשתו החליטו לטייל בעולם, הגיעו לירושלים לפני 20 שנה, ומאז לא עזבו. We had a gentleman, he bought a plane ticket, showed up in his t-shirt and jeans, nice plumber from America, arrived, hopped into room 13 and came out dressed in a white robe, a golden sash, and told us that he was the Jesus angel. He said, I'm not Jesus. And we went, yeah, we know that. He said, but I'm the Jesus angel. Oh, good. So we had Jesus come and stay with us for about 3 weeks. It was delightful. We've had various prophets come, several Elijahs, Isaiah, a Mary, she was awesome. He was acting really insane and walking around naked and continuing, but he didn't really say anything. And I remember the whole night I had to chase him around the hostel being like, go to your room, go to your room. חלק מהאנשים האלה שמתאשפזים, הם מתפשטים ברחוב, חלק התנהגות בלתי הולמת, הלך לכנסיית הקבר, התחיל לשבור צלמים. יש עוד מקומות בעולם בהם אנשים משתגעים כשהם מגיעים אליהם. יש תיירים שנכנסים להלם בפירנצה כשהם מביטים על יצירות אומנות. יש שחוטפים חרפה באיים טרופיים כי הם חושבים שזה גן עדן. ליפנים יש עניין עם פריז, הם מגיעים עם ציפיות גדולות. חלק מהם כל כך מתאכזבים עד שמתחילים לרעוד, לעזור, לקפוא במקום, ולשגרירות היפנית יש קו חם 24 שעות ביממה כדי לטפל בהם. אבל רק לעיר אחת יש מחלת נפש דתית.
הבחור הזה למשל הגיע לירושלים מארצות הברית בשנות ה-80. הוא חשב שהוא דוד המלך ולא הפריע לאף אחד. עד שפעם אחת הוא הסתבך, הלך מכות עם מישהו ונשלח למעצר. למרבה העצב, היה לו צליאק, ובגלל שהוא לא קיבל את הדיאטה שמתאימה לו, נפטר. We had a lady come and have a crossing of the River Jordan experience. She came in the guest house, turned all the taps on in her room, flooded her room so she could cross the Jordan. We only discovered this as rainwater was like leaking down the stairs. And we looked at her and said, ma'am, you know, you really could have hopped in a car. 45 minutes from now, you could be in the Jordan. Fine, knock yourself out. השותף שלי, יד ימיני, אברמי, אני מכיר אותו כי הוא היה מאושפז אצלי. דוקטור פסח ליכטנברג מנהל את בית האיזון סוטריה וטיפל בעשרות משיחים. כי הוא האמין שאם הוא ישתוק, יצום, אז הוא יוכל להכריח את בואו של המשיח. והוא נדר נדר שהוא לא ישתה ולא יאכל ולא ידבר ולא יתקשר, וכך הוא יאלץ את המשיח להגיע. We had one lovely South African man come here and believe that he had to fast until the Jewish people believed in the Messiah. So he literally stopped eating and drinking and collapsed in the courtyard after about 3 days. For me, I was trying to help an uncle who had cancer, and I heard that if you fasted for 40 days, you could digest the cancer. And to make sure it was possible and safe for him, I did it for 38 days. כל מי שרגיש וכואב מה שמעוות ומה שרע בעולם, אז הוא רוצה איכשהו לתקן, מי בקטן ומי בגדול, ומי בגדול מאוד. היו לפחות 3-4 שהיה לי איתם שיח ושיג, שממש ראיתי אפשר היה לראות את זה שהם לא הכילו את הקדושה. זה המשל הקבלי, שהרסיסים נבראו, האור היה חזק מדי, הכלים נשברו, והם לא יכולים להחזיק את האור החזק. All of a sudden, right brain and left brain oscillated at such high speeds that the blood pathways were pulsing. And you couldn't logically think, but I could move. And then all of a sudden a light beams from the forehead. למי שנוצרי, אז זה יהיה כרוך כמובן בחזרתו של ישוע, שהוא רוצה לבשר על בואו. I came here because I'm told that this is the time for Messiah. This is the time for Christ to come back. תסמונת תלויה תרבות, זה לא מחלה. הנוצרי יותר נוטה להאמין שיש לו חלק באלוהות, היהודי יותר במשיחיות, זה גם איזה הבדל תיאולוגי, אם כי אני שם לב בשנים האחרונות יש יותר יהודים שהם גם אלוהים. באופן כללי אפשר להגיד שרבנו הוא המשיח של ישראל, זה לא שרבנו הוא המשיח בפועל, אני לא יודע מי המשיח בפועל, כן? כל אחד יכול להיות המשיח בפועל. There's plenty of people who think they're the Messiah. If you have to guesstimate, how many messiahs have you met? I would say 3 that were really positive they were the Messiah, and maybe a few who were considering that they might be. זה מתחיל מאיזה דברים מאוד פנימיים. הם באים לחפש הרבה פעמים את הגאולה שהיא גם הגאולה של עצמם. הם מיוסרים חלק מהם, והגאולה של עצמם הם ימחישו אותה דרך הגאולה הכללית. It could be that their messianic hope is so high that it affects their mental and emotional stability. והם מתגייסים לעניין הזה, או לתת את הבשורה, או להצטרף למלחמה, או לעשות משהו שיקרב את הגאולה. להיות חלק של הדרמה הגדולה שממשמשת ובאה. You will start seeing angels and demons everywhere. You'll start seeing yourself as part of the redemptive story. God sent you to Jerusalem to bring on the Geulah, bring on the redemption. And that can be dangerous too. אנשים שמובחנים עם התסמונת, הם חושבים שזהו, הגיע שעת הכושר, והגאולה קרבה והיא עומדת לקרות. לפעמים נראה שהגאולה ממש בהישג יד, רק קצת יותר טוב לב, קצת איזשהו תיקון. זה לא קשה להבין את זה, לא קשה להתחבר לזה. וכן, לפעמים האנשים שמאמינים בדברים כאלה, הם בעצמם עברו דברים שבאמת היו זקוקים לאיזו גאולה שלא הגיעה. גם זה אנחנו רואים.
מה שפסח מסביר פה, הוא שהרבה פעמים סינדרום ירושלים מתחיל בדבר מאוד אישי. אכזבה גדולה, שברון לב, ורגישות גדולה לזה שהעולם שבור, ודורש תיקון של מה שנקרא בקבלה, הכלים השבורים. האנשים האלו נמשכים לסיפור דתי שמבטיח שהמשיח יבוא ותגיע הגאולה, לא רק האישית שלהם, אלא של העולם כולו. אבל יש בזה גם משהו מסוכן. The downside of a fixation is to become an obsession. מי שחושב שהוא המשיח, או שהמעשים שלו יכולים להביא לגאולה של העולם, הרבה פעמים מסוגל לחשוב שמותר לו לעשות הכל, אבל הכל למען המטרה הזו. בגלל שחלק מהנבואות חוזות מלחמה גדולה לפני הגאולה, יש אנשים שמנסים להצית מלחמה. ב-1969 למשל, תייר אוסטרלי שרף את מסגד אל-אקצה, דבר שגרר מהומות פסיכיות. לכן, ביהדות יש מסורת חשובה, על פי אנחנו ממש רוצים שהמשיח יבוא, אבל גם אסור לזרז את הגאולה. אסור לנסות לאלץ את המשיח לבוא. Because the redemption occurs in Jerusalem, right? This is going to be the final scenario. In Jewish tradition, beginnings and ends always occur in the same spot. And so in Jewish tradition, this is the creation of the world, the Even Hashtiyah. This is where the end of the world will occur. And so you have the focus of all of history is here, and that can weigh heavy. ומאחר וירושלים היא גם הזירה, הארנה, שבה תהיה מלחמת גוג ומגוג בעמק יהושפט, אז בוודאי שזה מקום מאוד מאוד חשוב. Unfortunately, it can lead you to a little bit of cynicism. You can see a lot of these interesting people, and it can make you cynical. When someone says, "I've just heard from the Lord," your first reaction is, "No, I don't think you have." אז אולי המסקנה מכל הסיפור הזה של סינדרום ירושלים היא שאין גאולה ולא יבוא משיח. Okay, well, that would be the unhopeful position. I think people can have a faith crisis if their idea of Messiah doesn't work out. But I think if you keep faith there, you're going to end up with a hope. There will be a Redeemer. Things will get better, and that redemption still has a place. And that place is Jerusalem. Jerusalem.